שחר, איזה כיף שאתה פה. תודה רבה, ממש כיף להיות פה. אחלה משרדים, לוקיישן מדהים, נכון? עבודה טובה. לגמרי. חבר'ה צעירים. אני ממש שמח שאתה פה, וזה תענוג עבורי להזדמנות לשבת פה ולשמוע מהזווית שלך כבסוף סיסו, עם הרבה אחריות והרבה עומס והרבה דברים לעשות, לשמוע רגע על איפה אנחנו נמצאים היום וגם עליך. ואיך בכלל אתה הגעת לעולם הזה, ומה מרגש אותך בעולם הזה, ומה מתסכל אותך בעולם הזה, ולאן אנחנו הולכים קדימה עם כל ה-AI. המון to cover בזמן הקצר שיש לנו, אז... בלי פרומפטים, בלי כלום, הכל בעצמנו. הכל בעצמנו. יאללה. כן. מתחילים להיות לנו כזה צ'אט GPTs מאחורה, שמתחילים לרוץ. גם לשם נגיע. מתי הכי מוקדם אתה ידעת שאתה הולך להיות בסקיוריטי? ממש דקה לפני שהתחלתי, אני התגלגלתי למקצוע הזה בדרך לא דרך. התחלתי בכלל דרך לימודי כלכלה, ובסוף התואר עבדתי כסטודנט במשרד האוצר, ואחת העבודות היותר משעממות בדיעבד, כי באגף השכר והסכמי העבודה, זה דברים שאתה באמת לא מאמין שבן אדם שלא AI עושה, ואז חיכיתי לתקן, וכשחיכיתי לתקן ידעתי שאני צריך לחפש איפשהו, ואיכשהו התגלגלתי לאיזושהי משרד, דרך חברים, משפחה, באיזשהו מקום, חברת אנליסטים, ושם היו צריכים מישהו שיחסה תחום אבטחת המידע. הגעתי לראיון, בראיון ישב שם בן אדם עם זקן, רחב גוף כזה, מאוד מבוגר, ובעל סמכות, ושאל אותי מה אני יודע על מערכות מידע ועל אבטחת מידע, אמרתי לו כלום. ואז הוא שאל אותי איפה למדתי, או מה למדתי, אז אמרתי לו, למדתי תואר ראשון, בכלכלה, וזה, הוא אמר, אחלה, התקבלת. וככה התגלגלתי לתחום אבטחת המידע, לא ידעתי כלום. מתי זה היה? וואו, באזור 2007, וואו. לפני כבר, כן, משהו כזה. אני צריך להסתכל בלינקדאין בשביל דברים כאלה, אני לא ממש זוכר את זה בעל פה. וזהו, ככה התחלתי. לא היה אז אקוסיסטם סייבר כמו שיש היום, זה לא נכון? זה עוד התקופה, זה היה עוד לפני התקופה שבכלל הגיע המושג סייבר בשימוש תעשייתי בחוץ. מטורף. זה היה באיזושהי נישה קטנה, דיברו על information security. נכון. אבטחת מידע. כן. ואני זוכר גם תקופה ארוכה שהיה לי קשה להגיד על עצמי שאני בתחום הסייבר, זה הרגיש לי זילות של התחום, היו הרבה שיחות על זה בוואטסאפ בזמנו, אבל כן, מה זה משנה? בסוף זה אותו דבר. מה הייתה המשימה בזמנו, כמו שאתה זוכר אותה? אותו דבר, בסוף יש טכנולוגיות, ואתה צריך לשמור על הנכסים הארגוניים שלך בצורה כזאת או אחרת. זה התפקיד שלך, you had only one job, ואת זה אנחנו עושים, ככל שהטכנולוגיה מתקדמת, והגיוון הולך ועולה, וכל הזמן יש טכנולוגיות חדשות, אנחנו חייבים לרדוף אחריהם ולהבין אותם, לפעמים להבין אותם בצורה מאוד אינטימית וטובה, כדי לדעת באמת מה מסכן אותנו. בסוף בזה אנחנו נמדדים. שוער בכדורגל קלאסי, אף אחד לא מעניין אותו מה קורה איתנו, כולם בצד השני של המגרש, עד שפתאום חוטפים גול, כן. ובאים אלינו בטענות. ואתה רוצה להצליח לומר לצוות שלך, חברים, רוצו, תבקיעו, תהיו כמה שיותר בפרונט, I got your back. בדיוק. אני בשער. נניח, נכון? הגישה הקלאסית אומרת שאני בסופו של דבר נקרא קסטודיה, אני אמור לעזור לארגון, כן. לשמור על עצמו, כלומר זה אינטרס שלי, או אינטרס של כל הארגון, לעזור לי, לעזור לו. זה לא איזה משהו שהוא אחריות בלעדית שלנו כסיסויים, נכון. שזה גם משהו שחשוב לזכור, כי הרבה פעמים חוטאים בסיפור הזה. נכון. טוב, זה הרבה אחריות. כן, הרבה אחריות, זה תפקיד שבכנות אתה בתקופות מסוימות, ישן פחות טוב בלילה, כי בשביל זה משלמים לך בסופו של דבר. יש לך מנדט, יש לך את הכלים, ויש לך גם את האחריות לשמור על החברה, ומה סומכים עליך. לפעמים רואים את זה בשיחות, בעיקר אחרי שמוצאים דברים, אתה רואה את העיניים של ההנהלה ומבין שאתה באמת תורם לארגון. כי לא תמיד רואים את זה, וזה מאוד מטעה בתחום שלנו. אנחנו הרבה פעמים מבקשים הרבה מאוד כסף, ולא תמיד רואים את התוצאות. כשרואים תוצאות, בשאיפת תוצאות לפני שבאמת קורה משהו, אז זה ניכר וזה מאוד מאוד משמעותי. איך זה באמת עובד? הרי יש באמת אסימטריה בין הבאג'טים באמת משמעותיים, וצרכים, ובסוף יש המון ונדורים שאתה עובד איתם, כי בסוף לפתח
טכנולוגיות, סקיוריטי בעצמך, זה כנראה פחות הדבר האידיאלי לעשות. נכון, זה פחות קלאסי. זה פחות קלאסי, והעולם משתנה כל הזמן, יש כל הזמן גם צורך לפתרונות נוספים על גבי פתרונות קיימים, והעולם הזה משתנה, וזה אומר שיש הרבה אינטראקציה בינך לבין הארגון, שמתייחס לצד הפיננסי של זה, ולבאדג'טינג של זה. נכון. מנגד, לפי מה שאני שומע גם אחרים, זה לא שבכך יש להם הבנה עמוקה של אוקיי, רגע, למה עכשיו צריך את העוד צ'ופצ'יק הזה ואת העוד דבר הזה? אז איך באמת המערכת היחסים הזאת היא עובדת ביום יום? היא מאוד מורכבת, מאוד מאוד מורכבת. אני חושב שזה מתחיל כשסוחרים או כשלוקחים מישהו כסיסו לארגון במשרה מלאה. ההנהלה חייבת להבין מה היא לוקחת, היא חייבת להבין את ההשלכות של זה, וזה לא תמיד קורה. כלומר, אני חושב שחלק חשוב מהתהליך מתחיל אפילו ברעיון, ואני חושב שראוי שיהיה איזשהו תיאום ציפיות, מעבר לתיאום ציפיות בסיסי של בוא תן לנו אחד הבטחת מידע בחברה, כי זה לא עובד ככה. כן. זה השקעה והרבה כסף הולך שם, וחייבים לראות שמביאים מישהו שבאמת סומכים עליו, מישהו או מישהי כמובן, הוא יודע, או הם יודעים לדלבר, יודעים באמת להגדיר את המטרות שלהם בצורה טובה, וגם להיות מאוד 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 אדוקים על ההדק הזה או על הדופק הזה של הוצאות וכל הנושא של השקעות, כי זה לא פשוט, או זה מאוד קל להידרדר למצב שאתה קונה וקונה ומבקש עוד כלים, לפעמים אתה צריך להיות המבוגר אחראי, או ברוב המקרים אתה צריך להיות מבוגר אחראי, ולדעת מה קורה איתך, ולהבין מה המשמעות הכספית על החברה, להכיר טוב אפילו את הנתונים הכספיים של החברה, לאן היא הולכת, האם המצב עכשיו פחות טוב או יותר טוב, אתה צריך להיות שם כדי להבין את זה. ומה בעצם עושה השיקולים כשאתה מסתכל על בעיות שאתה מתמודד איתם ביום יום? אתגרי סקיוריטי, ואני מניח שיש המון דברים שאתה יכול פוטנציאל להתמודד איתם, אבל אתה צריך לבחור. כן, צריך לתעדף. בסוף יש לך סמיכה, כמו שתמיד אומרים, סמיכה שדורשת ממך לדעת איפה להתרכז ואיפה לשים את המשאבים שלך. הרבה פעמים אתה תהיה בתת כוח אדם, ולא תמיד הכלים שיש לך יספיקו. צריך לדעת לתעדף, ובעיקר צריך להיות מאוד שקוף עם ההנהלה שלך, כל הזמן יבינו מה אתה עושה ומה אתה לא עושה. כי אם וכאשר יקרה משהו, ויקרה משהו, וזאת הנחת העבודה שלנו כל יום, אנחנו צריכים להבין שההנהלה חייבת להבין מה אנחנו יודעים. ולא תמיד זה קורה, אתה יודע, יש פער טכנולוגי, ולא תמיד הם מבינים מה זה ה-firewall, ולמה צריך כזה ולא אחר. אנחנו צריכים להיות אלה שמנגישים להם את המידע, אבל גם אומרים, שמוע, אנחנו עושים את זה ולא את זה, כי א', ב', ג', ד', וזה מאוד חשוב. יצא לך לחוות אירועים שדרשו ממך פתאום להתמודד עם אתגרי סקיוריטי? בוודאי, היו לנו ממש אירועי אבטחת מידע שהתמודדנו איתם, דברים התקפות כאלה ואחרות, לאו דווקא בחברה שאני עובד בה כיום, אבל בעבר בהחלט היו חברות עם חתימה דיגיטלית מאוד מאוד גבוהה, שממש התמודדנו עם זה ברמה החודשית. וואלה. זה אירועים שאתה כל חודש חוטף, דידוסים credential stuffing והתקפות על לקוחות וגניבה של זהויות ועניינים ובלגנים, וכן, יש הרבה אקשן והרבה בלגן. מאוד חשוב לדעת, לשים את הדברים על השולחן, לראות שאתה מתעדף נכון, באמת לראות שיש לך את סט הכלים המתאים, ויש לך את הצוות שאתה יודע לסמוך עליו. זה בסופו של דבר ממש אלמנט הכי חשוב אולי. אתה יודע שיש לך נבחרת טובה, יש לך תמיכה טובה של ההנהלה, ואתה נמצא במקום יותר טוב, ותמיד לחשוב שיש משהו. זה נשמע כאילו אתה יכול ביום יום לעבוד להמשיך לחזק את ההגנה, להמשיך לחשוב על הפרימטר, ומאיפה המתקפה הבאה תגיע, ויש גם זמנים שפתאום יש איזה אירוע, ופתאום זה כזה, אוקיי, all hands on deck על זה. נכון. עזבו שנייה את השגרה, אתה שוטף, אנחנו עכשיו במלחמה. אתה, כסיסו, לפחות אני באופן אישי, כל הזמן בסלק. עצם זה שאנחנו יושבים פה עכשיו, אני לא מסתכל מה קורה, מטריד אותי. אני בטוח. ואנחנו נקפוץ תמיד, באמת גם לכל פרוד אישו שלא קשור אלינו, מתוך הנחה שכנראה אנחנו צריכים לשלול את האפשרות שמשהו קרה. וסקיורטי זה תמיד השם העיקרי, והחשוד המיידי, תמיד יחפשו קודם כל מה סגרנו בפיירוול, או האם מישהו עושה עלינו סריקה מבחוץ עכשיו.
חייבים להיות שם, חייבים להיות כל הזמן זמינים, להבין בדיוק מה המוצרים החדשים שיוצאים, ומה משתנה, וכל דבר שעלול לגרום לאיזשהו נזק פוטנציאלי, תמיד להניח את הגרוע ביותר. אין לנו חוש הומור, תמיד רואים את הצד השלילי של החיים, אלה אנחנו, זה כיף עם זה מסיבות. ואם אתה יושב פה ומחייך. חיוך של זה, אין ברירה, חיוך של ייאוש. זה קשוח, זה מאוד קשוח, אבל אתה לומד לחיות בסטייט אוף מיינד כזה, אני בהיסטוריה שלי הייתי מאבטח, וזה אחד מהדברים שאתה ממש לומד לחיות איתו. מה זה אומר שהיית מאבטח? הייתי מאבטח באחד הארגונים הממשלתיים, וזה חלק מהחיים שלך, אתה יושב כל יום בתחושה שמישהו הולך להרוג אותך במקרה ההוא, הולך לפגוע בך, או אתה צריך לשמור על מישהו, אז אתה כל הזמן צריך להבין, אתה יודע, זה דברים הזויים, אני היום, עד היום יושב במסעדה, במקום מסוים, כדי שיוכל לראות את הפתח, זה חלק מהדפיקות של מישהו מהסוג הזה, וסיסו מאוד דומה בתפיסה. כן. אתה צריך להניח שמשהו הולך לקרות, או משהו כבר קרה, זה חייב, אם תירדם שם, אני חושב שזה אחד הדברים שהכי מטרידים אותי, כשלא יטריד אותי משהו. ואז אני ארגיש שלב או משהו כזה, זה פשוט, אז אני אבין שאני לא מתאים לתפקיד הזה, אני אחפש לי את השלב הבא. מטורף. כן. וואו, תראה, זה די מעניין, אני יושב פה עם לא מעט אנשים, עם כמה תפקידים שונים באקוסיסטם הזה, שנקרא סייבר סקיוריטי ישראלי, יזמים, משקיעים, סיסויים. לא חסרים. קודם כל לא חסרים, שזה מדהים. by far יש האנשים שאני רואה עם הכי הרבה הודעות בשעון, בטלפון, גם בזמן הראיון, זה סיסויים. זה בפקטור של 10 אולי. זה די מדהים. כן, אבל זה התפקיד, וזה בסדר, אנחנו מקבלים את זה באהבה, בסופו של דבר אנחנו מתוגמלים גם בצורה טובה והולמת, ואם לא, זה מאוד חשוב להגיע להבנה כזאת גם. בסוף אנחנו עושים תפקיד שהוא נמדד רק כשקורה משהו. לגמרי. כל עוד הכל שקט, אתה יכול להגיד שלא צריך בכלל סקיוריטי, אתה יודע, גם משפטים כאלה אני שומע, או למשל, אני רואה את זה נניח כשאני עושה הערכה של ספקים, אז הם תמיד אומרים לנו, לא תמיד, הצעירים בעיקר אומרים, אנחנו עובדים עם ארגונים מאוד גדולים, או אף פעם לא קראנו שום דבר, וככה הם מבינים שהם יכולים למכור לי איזשהו מוצר שאני אומר, זה בטח בטוח. לא, זה ממש לא אומר שום דבר. כן, זהו, אתה ממש חלק אינטגרלי בתוך כל ה-supply chain של הארגון. זאת אומרת, מרמת ה-code deployment, production issues, third party vendors, relationships. הכל, אנחנו נוגעים בכל הארגון. זה תמיד היה ככה? כן, סיסו אמיתי, או אמיתית, עוד פעם, אני אתייחס לזה כאוניברסלי, תמיד נוגע בכל האלמנטים שקשורים לארגון. כל מה שקשור לארגון אמור להטריד או לעניין אותי, וכנראה רלוונטי אליי. עכשיו, יחד עם זאת, יש גם ציפייה, העולם של הסקיוריטי משתנה, הלנדסקייפ משתנה, זאת אומרת, אתה מצד אחד צריך להיות דומיין אקספרט בארגון עצמו, נכון. ולהבין עד רמה של פוטנציאלית, להבין את המספרים כדי שתדע איך להתייחס בצורה אחראית לבאדג'טינג ולפייננשלס, אבל מצד שני אתה גם יש ציפייה שאתה תהיה בחזית הטכנולוגית של הצד התוקף, והצד שמגן, כדי לדעת מה אתה מפספס בצד של הפתרונות. נכון, בהחלט, אתה חייב להיות תמיד בהם, כמה שיותר קדימה ולהיות מאוד מחובר. אז איך אתה keeping up עם כל מה שקורה טכנולוגית בצד של התוקף והמגן? רק יש כל כך הרבה דברים שקורים בסקיוריטי. קשה מאוד לעקוב, אתה לא יכול, אנחנו סוג של טיפוסי T זה נקרא, יש לך את ה-comfort zone שלך, את הדומיין שבו אתה שולט יותר מכל מיני דומיינים אחרים, אבל אתה חייב יריעה מאוד רחבה. אין לך הרבה ברירה, וגם אם יש עכשיו מוצר פחות מעניין בחברה, אבל היה איזושהי הודעה בסלק, אז אני אקרא אותה כדי לראות מה זה אומר, ואם אני לא מבין את הטכנולוגיה, אז אני אקרא על הטכנולוגיה, ואם אני לא מכיר את הלקוח הזה, אז אני אנסה להבין איך הוא רלוונטי אליי, כי יכול להיות שיש שם משהו שאני מפספס, וזה, הפרנויה הזאת לא עוזבת, אתה חייב להבין את זה טוב. טכנולוגית, זה רק נעשה יותר מאתגר, כי יש הרבה מאוד טכנולוגיות, וכל טכנולוגיה דורשת הרבה מאוד התמחות. כן. מאוד קשה להיכנס לזה, אני לא יכול להגיד שאני טכנולוג גדול וזה, אבל אני חייב להיות up to date כמה שיותר. זה אומר לקרוא ולהתעניין ולהבין את הבאזוורדס, וכן לנסות לפחות להבין מה המשמעות, לפחות ב-high level אליי, כמנהל אבטחת מידע וכמישהו שמנהל קבוצה בארגון, כי זה כנראה יפגוש אותי איפשהו. עדיף שזה יפגוש אותי כשאני קראתי על זה, ולא כשיפגוש אותי בשיחה שההנהלה שואלת אותי מה זה.
כן, ותגיד, אחד הדברים שאנחנו רואים שבטח בשנים האחרונות קורים, יש קטגוריה מתפתחת בסקיוריטי, בדרך כלל זה משוייך גם עם 4 אותיות של גרטנר. כן, כבר אין 3, נגמרו כל קומבינציות. בדיוק, ואז יש כמה וכמה סטארט-אפים שנמצאים בתחום הזה, נכון, די מהר. נכון. גם אם מתחילים אחד, אז ברגע שיוצאים מהסטלף, אז יש עוד כמה קבוצות של אנשים מאוד מאוד טובים וחכמים, שבאים ומתנפלים על ההזדמנות. חד משמעית בארץ זה פשוט, זה נביאה מדהימה, ממש. כן. אבל אתה בצד השני, פתאום מקבל את זה. כן. ואפילו אם אתה אומר, וואלה, אני רוצה להיכנס לתחום הזה, אני חושב שאני צריך להתגונן מפני האיום הזה, בקטגוריה הזאת, עכשיו מתחילה העבודה קשה. נכון. איך זה מתנהל? איך זה עובד? אז בוא נתחיל קודם כל עם הסינרגיה, היחסי גומלין האלה בין סיסו לסטארט-אפים, במיוחד בישראל, הם מאוד מיוחדים. הם לא כל כך אלמנטריים ולא רואים אותם בהרבה מקומות בעולם, אולי בארצות הברית בחלק מהמקומות, אבל הנטייה שלנו כישראלים, לרוץ קדימה, לקצר פינות, לאלתר, זה גם קר פורה להרבה מאוד סטארט-אפים. עכשיו, אנחנו נהנים מזה בכמה רמות. אני כאסטרטגיה, גם אני וגם הרבה מהחברים שלי, עובדים דווקא עם סטארט-אפים צעירים. זה עוזר לנו מאוד גם לקצר את הפער הטכנולוגי שיש לנו לפעמים. קרה יותר מפעם או פעמיים שנתקלתי או הגיע אליי סטארט-אפ שלימד אותי על בעיה שלא הכרתי. היו אפילו מקרים שהטמנו את המערכת הזאת בארגון, אחרי שהם עשו לי איזשהו פיץ' כזה רגיל, ופתאום הבנתי, וואו, יש לי פה בעיה שלא ידעתי עליה בכלל. וזה דרך נהדרת להיכנס לליבנו ולארגון, אבל השוק הישראלי פשוט בקדמה, אתה רואה פה את הכל ראשון, ורק יכול ליהנות מזה, לפחות בראייה שלי. עכשיו, זה דורש המון טראסט כדי לעשות את מה שאמרת, כי בסוף אתה מכניס אותם לדאטה הארגוני, אתה בסוף גם אחראי, בסוף זה לא עוד סתם ונדור, עכשיו אתה בחרת את הוונדור הזה, אתה הבאת אותו. אתה מביא אחד, אתה עושה risk assessment כמו שאתה עושה לחברה ענקית, אתה בסופו של דבר צריך לבדוק את אותן בדיקות, לעבור את אותו תהליך של בדיקת נאותות וכל מה שצריך, due diligence. כן. שתדע לא להגיד פה כל מיני buzzwords באנגלית, וזה תהליך שחייב להיות מסודר, חייב להיות תיאום ציפיות איתם, חייבים להבין מה היעדים של פרויקט כזה או אחר, אבל כאסטרטגיה, אני לפחות עובד המון עם סטארט-אפים. היום, בדקות אלה, יש לנו בחברה 4 או 5 design partners. מדהים. חברה קטנה, לא חברה גדולה, אבל מתוך תפיסה שא' אנחנו באמת יכולים ליהנות מזה, אנחנו מרוויחים מזה, זה חלק מהיעדים שלי, ומשרתים חלק מהיעדים שלי. מצד שני, אני יודע שאני יכול ככה גם לתרום לקהילה, לקדם את הסטארט-אפים, ובאמת להישאר בחזית הטכנולוגית. כלומר, אני ממש מרגיש פה סיטואציה שאני מרוויח ממנה ממש, ואפילו בצורה אנוכית. מה אתה אומר? כן, חד משמעית. חד משמעית. אתה רואה את האושר פה, ואתה רואה באמת, יש פה מוחות מבריקים, לפעמים שאתה פשוט משתאה לראות, עושים דברים, בן אדם 2, 3, פותרים בעיות שאתה מסתכל על ענקים מעבר להם, ואומר, וואי, שנים עד שאני אקבל דבר כזה, אם אני אבקש בקשה לאיזשהו feature request כזה, כלקוח קטן מישראל. אין סיכוי בכלל. מצד שני, באים אליך כמה אנשים באמת מבריקים, שיכולים לסגור לך פינה, שיכולה לעלות לך המון כסף, באמת מורידה את הסיכון הארגוני, מקדמת אותך קדימה, עוזרת לך מבחינת אוטומציה, עוזרת מבחינת התמודדות עם איומים חדשים, מסייעת אפילו בחיסכון בכוח אדם. כל הדברים האלה, אתה יכול לקבל אותם, אם רק תדע לבחור נכון. וזה חד משמעית, אתה מקבל בתעשייה פה. אני חושב, אין לזה אח ורע, בטח בתחום של סייבר מול העולם. מה הדינמיקה בין הסיסויים? יש כל מיני טייפים, אנחנו באים בכמה דגמים, וכל אחד ואחת עם העדפות שלו או שלה, יש כאלה שהם יותר שמרנים, יעדיפו לעבוד עם חברות גדולות, יש כאלה שאין להם ברירה, הם נמצאים באיזשהו קורפורט מאוד בעייתי מבחינת הכנסה של אסטרטגיות. אני פסלתי מקום עבודה, אחרי שדיברתי עם המנכ"ל ברעיון האחרון, חברה מאוד גדולה ומוכרת בישראל היום, לכאורה בחזית הטכנולוגית, אחרי שהוא אמר לי את המשפט הבא, אני לא מבין למה אנחנו חייבים להיות תמיד קדימה מבחינת הטכנולוגיות. עדיף לעבוד עם החברות היותר ותיקות.
אמרתי, סבבה, זה האג'נדה שלי, אני עובד עם סטארט-אפים, כי זה מרגיש לי שאני ה-head of the curve, כל הזמן יודע להקדים את הטכנולוגיות, ואני לא הולך לעבוד במקום כזה. ממש אמרתי לו תודה רבה, לא הטפתי לו, אבל אמרתי תודה רבה על ההזדמנות, והלכתי ממקום אחר. ובסוף אני יודע שאחד הדרכים של סיסואים ללמוד ולהתעדכן על מה שקורה בעולם, זה דרך עבודת צוות עם סיסואים אחרים. נכון. משהו שהוא פחות מוכר, אני חושב, בין תפקידנים שונים. בשיחה אחרת פה דיברנו על איך שככל הנראה CMO של חברה אחת, לא בהכרח יהיה את אותה רמת קולבורטיבית עם CMO של חברה אחרת, כי בין היתר הם מתחרים על אותו אייבול. כן. מצד שני, אני שמעתי מסיסו אחר פה את המשפט של המערכת יחסים בין סיסואים, זה I win, you win. נכון. כי אנחנו רוצים, כי אם אתה תיפגע, אז יכול שגם אני איפגע, רק כי אפילו הלקוחות יחששו. נכון. שאם אתה הצלחת להיפגע, אז גם אני, I'm next. אפילו אם אנחנו ממש באותו סקטור, וממש מתחרים ברמה העסקית, זה לא משנה. זה אפילו עוד יותר מגדיל את הקולבורטיביות. נכון, אתה רואה פה שיתוף פעולה מאוד מאוד מסיבי בין הסיסואים בתוך ישראל. יש לנו קהילות, הרבה בוואטסאפ, אבל לא רק, יש כל מיני מועדונים, ויש הרבה מאוד שיתוף פעולה, והרבה מאוד שיתוף ידע, לפעמים שיתוף שהוא מאוד אינטימי. מה זה אומר אינטימי? אתה לפעמים משתף ממש פרטים של חולשות או בעיות או אירועים שקרו אצלך, כדי שאחרים יוכלו ללמוד מהם, ובהחלט מרוויחים מזה הרבה מאוד. חייבים לשמור גם על האמון. בסוף אנחנו קהילה לא גדולה, אבל אנחנו יודעים לשתף פעולה בצורה יוצאת דופן אחד עם השני. אנחנו הקמנו אפילו קרן כתוצאה מהשיתוף פעולה הזה, ועבודה ביחד, כי אנחנו מבינים את המטרות המשותפות שלנו, ומסוגלים, אני חושב שכקבוצה, אנחנו יודעים להרים את עצמנו, גם אפילו ברמה של המעמד שלנו, מבחינת ההיררכיה הארגונית, גם כזה היה בקהילה בישראל, הבנו בשלב מסוים שאנחנו ממוצבים נמוך, והיה מעמד של כמה סיסואים ביחד, להרים את עצמנו ולקדם את עצמנו מבחינת ההיררכיה הארגונית, וזה גם הדברים האלה מאוד חשובים. סוג של יוניון. ממש. זה קבוצת לחץ, אנחנו שוקלים ללכת להסתדרות. לגמרי. כן. לא, זה נשמע ככה, אתה מרגיש אבולוציה או טרנספורמציה בשנים האחרונות בתפקידו של הסיסו, הפרספקטיבה של הארגון על הסיסו? תשמע, זה נורא נורא תלוי בארגון. אני חושב שכמגמה כללית כן. אתה רואה את העלייה כי מבינים את זה. זה פילר חשוב בכל ארגון, בכל מבנה ארגוני תמיד אתה תראה את הפונקציה הזאת, אבל כאן זה מתחיל לקבל כל מיני פרשנויות ומאוד תלוי בסיטואציה. ככל שתהיה פחות רגולציה, ככל שהארגון יהיה יותר קטן, ככל שהוא ירגיש שהמידע שהוא אוסף פחות מעניין לקוחות, התפקיד יהיה פחות משמעותי. ככל שזה יותר קיצוני לכיוון השני, התפקיד יקבל משמעות יותר גדולה, עד רמת הפונקציה מאוד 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 בחירה, והרבה מאוד כוח והרבה מאוד עוצמה כזה. אבל זה מאוד משתנה, אתה יודע, אני עברתי כמה תעשיות בחיים, וראיתי איך זה משתנה ממקום למקום, ואיך פעם אחת אתה ממש צריך להילחם על התפקיד שלך, ולהילחם על הפוזיציה הארגונית שלך, פעם שנייה מביאים אותך כאיזה סוג של קינג כזה, ובוא תשב בהנהלה, והנה, רק תבקש וניתן לך הכל. שגם זה, הנטייה הזאת צריך לדעת להצדיק אותה לאורך זמן, זה לא תופס כל כך הרבה, שזה וואו אפקט בהתחלה, אבל אתה צריך לשמור על זה כמובן לאורך הדרך. כן, ותגיד ברמה טכנולוגית, מה אתה חווה פה עם הכניסה של AI? אז AI, אני חושב שכאילו, חשבתי על עצמי וגם על סביבתי, אני חושב שעוד שאתה יודע, ככלל, עוד שאתה יודע לנצל את הטכנולוגיה לטובתך, או שבסופו של דבר היא תדרוס אותך ותחליף אותך. זה נכון לא רק ל-AI, זה נכון לכל טכנולוגיה חדשה. אם אתה לא יודע ליהנות ממנה ולהפיק ממנה את המיטב, והיא אמורה לשרת אותך, אתה תראה שאתה לאט לאט פותח פערים, ואז אתה מתחיל להיות בבעיה. המימושים של AI, LLMים בתוך ארגונים, זה כלי עבודה היום. אפשר להתחיל למדוד תפוקות לפני ואחרי, אתה ממש רואה את המגמה מאוד חזקה, גם של הנהלה, להתחיל לדחוף לכיוון ההוא, וברגע שזה מגיע, בגלל שזה קיבל הרבה מאוד באז, וזה נגיש לכל אחד מאיתנו, ברגע שזה מגיע ללקוח קצה,
שהוא לא טכנולוג, אין לו איזה מנוף לקבלת החלטות, אבל הוא הפך את התחום הזה למאוד ויראלי, אין לנו ברירה, אנחנו חייבים ליישר קו. מזכיר לי לפני 15 שנה או משהו כזה, אני עשיתי סקר כאילו בזמנו, שהגיע אפילו לרדיו, אני זוכר, הייתי ממש מבסוט מעצמי, שעל כמה ארגונים חוסמים יוטיוב ופייסבוק בארגון שלהם. ואמרו, פוגע בפרודוקטיביות ודברים כאלה, זה דברים שאתה יודע, נדרסים מתחת לגלגלים. כן. העולם רץ קדימה, אתה חייב לרוץ איתו, אין לך ברירה, אתה לא עכשיו מעצב דעת קהל, וגם אם היית כזה, אין לאף אחד כוח, כולל לו למי שמנהל היום רשתות חברתיות, אין שום כוח בעולם שיפסיק את התופעה הזאת, כי זה משרת וזה נוח וזה קל, וזה ממש תהליך של דמוקרטיזציה של טכנולוגיה. אתה ממש רואה יותר ויותר אנשים שהם לא טכנולוגיים, אתם מדברים איתי על בייס 44 ועל סונו ועל אני יודע מה, פיקסברס וכל מיני כלים סופר מגניבים ומראים לי כל מיני דברים. כן. זה העולם שלנו, אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו נפיק יותר את המירב ממנו. אנחנו גם רואים... כמשתמש אגב. לגמרי, אני חושב שאני תמיד הופתעתי מהתזה או מהרעיון שבכלל אפשר איכשהו לשלוט בקצב של הטכנולוגיה או לעשות, או כל הקונספט של חסימות, בטח, אתה יודע, אני זוכר אפילו בבית הספר שחסמו לנו את הפייסבוק, וזה היה בדיחה, זאת אומרת, כל הצלם, זה... בפלאפון. זה בפלאפון, התקנו VPNים, עשינו מה שרוצים לעשות ברמת, כדי שזה יעבוד עדיין בשיעור, וזה היה מדהים, אני זוכר, אנחנו כשכבה, או ככל הבית ספר, היה איזשהו חוויה של כמה שנים, שכל המורים חיו בקונספציה מסוימת, שהכל חסום ומנותר וזה, וכל התלמידים עשו מה שהם רוצים, והיה כזה unspoken territory, ובהקשר שגם מה שאמרת של ההתקדמות הטכנולוגית, אני חושב שאחת הדוגמאות הכי טובות שאנחנו רואים לזה, זה גם מה שקורה עם טיק טוק בארצות הברית. נכון. זאת כביכול הדבר שמגדירים אותו כהכי בעייתי, עזוב פרודוקטיביות של ארגון, national security, השפעה המונית של סין על המוחות של האמריקאים, ואתה רואה את האנשים הבכירים ביותר בממשל האמריקאי אומר, זאת בעיה של חוסן לאומי, אנחנו חייבים לטפל בה, ואין איך. יש איך, אבל זה קשור כבר, אנחנו זולגים לעולם, לפוליטיקה ולמדינאות וזה, אבל בסוף כן יש לך כלים לאכוף את זה כמשטר, יש את הטכנולוגיות, השאלה אם זה הדבר שצריך לעשות, והשאלה נניח אם לעלות מכסים, זה הדבר הנכון לעשות. בסוף זה פוליטיקה וכלכלה, מקרו-כלכלה לא פשוטה, שלא תמיד אתה יכול, אפילו אם אתה קפריזי, לא תמיד אתה תוכל לאכוף את הפוליסי שלך כמו שאתה רוצה. לפעמים אתה נגרר ואין לך ברירה. ורק הבוקר הייתי על זה שעוד פעם, אנדריסין הורוביץ הפעם אומרים שהם רוצים לעזור למצוא קפיטל, כדי לקנות החוצה את המשקיעים הסינים, כדי, מתוך דווקא גישה, ופרדיגמה שאומרת, לא, טיק טוק זה מצוין, וטוב מאוד שיש את זה, פשוט אנחנו צריכים להנדס את הטכנולוגיה בצורה נכונה, שהיא תואמת לערכים שלנו. וזה, אני מאוד שותף לדעה הזאת של, ברגע שהטכנולוגיה קיימת, היא קיימת, עכשיו בוא נהנדס את השימוש שלה, בצורה שהיא תואמת את הערכים הארגוניים. אז זה כבר אני מרגיש שאנחנו מדרדרים מאיזה מאורת ארנב שלא נצא ממנה, אבל אני חושב שאני כהורה, במקרה הזה, אני חוזר לבסיס, לחינוך יותר מהכל, כי אני מניח שיהיה להם חשיפה לטיק טוק, יש להם חשיפה לפורנו וחשיפה לתכנים שהם לא ראויים, בעיניי לפחות, אני צריך כהורה לתת להם את הכלים, את ההנחיה, את העזרה, וזה מאוד מאוד קשור לעבודה שלי כסיסו. אני באתי להגיד, אתה גם סיסו בבית. אני סיסו בבית, וגם זה מצחיק, הילדים שלי ירדו עליי איזה יום, כי קניתי בטימו, הרגו אותי. איך אתה קונה באתר הזה, זה אין בו פרטיות, וזה מה שמחקתי, אמרתי, די, אני יורד למחתרת עד שתאשרו אותי מחדש, אבל זה נכון. הגישה ההורית היא מאוד דומה לגישה שלנו כסיסואים. אנחנו לא יכולים תמיד לתפוס לשים איזה קונטרול כזה, שבאמת יסגור את הטכנולוגיה, אנחנו חייבים ללכת לכיוון של חינוך לפעמים, ולתת את הכלים בעיקר, ואת ההנחיה הנכונה, ולפעמים זה האמצעי ההבטחה היחידי שאפשר ליישם. אתה יודע, בסוף אני יכול לנסות לשים ברמת הדפדפן, לשים איזושהי חסימה, שאנשים לא ישתמשו במנוע AI חיצוני. אבל זה לא רלוונטי בעולם של היום. בן אדם רוצה לעבוד עם קלוד, יש לי צ'אט GPT ארגוני, אני לא יכול למנוע ממנו לעבוד עם קלוד. לא יכול. הוא צריך את זה, הוא רוצה את זה וזה בסדר,
ואז השאלה מה אנחנו עושים עם זה, וזה מאוד מאוד מאתגר, איך אנחנו נותנים כלים נוספים לאנשים להבין את זה. נכון. וכן אומרים, אוקיי, יש פה, אני אייצר איזושהי גדר, אני אגיד, טוב, צחקו בתוך הגדר, וכן, במקרים היותר קיצוניים, אני אגיד, קלוד זה בסדר, בואו נראה את המדיניות פרטיות, בואו נסדיר את הדבר הזה, אבל לא ניתן נניח גישה לכלים שהם יותר איזוטריים, ששם אני פחות מכיר אותם, וזה כבר אנשים יבינו יותר טוב. בסוף זה ממש חתול ועכבר, ובואו נגיד שאנחנו כבר, חתול לא צעיר בקטע הזה, ועכבר הרבה יותר זריז מאיתנו, כמובן. הוא נהיה יותר זריז בעקבות מה שקוראים קודם כל זה נהיה יותר מעכבר אחד, והוא כבר חולדה, ויש לה מנוע, והמנוע הזה מג'ונרד ב-LLM, לא יודע מה, בסוף קשה לרדוף אחרי הטכנולוגיה, אין לנו ממש סיכוי, אנחנו כל הזמן צריכים להבין איך אנחנו נותנים מייצרים לפחות, מנתבים את הקהל לכיוון שהוא באמת יותר ויותר סביר. כן. אבל יש סיכונים, יש פה הרבה סיכונים. לירן מטימייט יושב פה ואמר, אני חושב שהאסימטריה הזאת הולכת דווקא להצטמצם בעקבות ה-AI. כי אם התוקפים ידם הייתה על העליונה, עכשיו גם למגינים, יש לנו יכולות עם טכנולוגיות חדשות, להיות continuous, להיות wide. היסטורית, כמעט תמיד, התוקף תמיד היה לו את היתרון. הוא קובע את הדרך, את השיטה ואת המקום, זה טרור, זה מלחמה לא סימטרית, אתה לא יכול להגיד, אני יכול, בטח לא הרמטית, אין, זה לא יקרה, זה פשוט לא יקרה, גם אם יהיו לנו את הכלים הכי טובים לטובתנו, בהיבטים של כלי AI ואוטומציה וכן הלאה, ויש יותר ויותר כלים כאלה, תמיד תוקפים יוכלו לנצל אותם בצורה יותר טובה, אפילו ברמה של, אני אתן לך, לתוקף, אין לו סטנדרטים, הוא קובע את התנאים שלו בעצמו, אם הוא ממש טוב וממש זריז, הוא יכול לפתח כלים, zero day, כל משהו, קר התקפה שאני לא הכרתי, או כלי AI לא הכירו, אתה קשה לך להגיע למצב שאתה באמת יודע לסגור את הקופסה הזאת, והווקטורים של התקפה הם תמיד יהיו יותר מווקטורים של הגנה, או מהיכולות של הגנה באמת לזהות אותם. אני לא רואה דרך שדבר כזה נפטר, ואלה החיים, אנחנו כל הזמן מנסים למצוא, זה תמיד היה ככה, ותמיד כנראה יישאר, אני לא יודע, עתידן, אבל אני לא רואה את זה משתנה בטווח הקרוב, ובגלל זה יש לנו job security. מזל. כן, בגלל זה אנחנו פה. ממה אתה הכי נהנה? אני נורא נהנה מהצוות שלי, ממש, זה כיף, וככל שעוברות השנים, אתה לומד להעריך אנשי מקצוע טובים, וזה ממש כיף לראות איך הם מתנהלים, ואיך הם מנהלים אפילו את היומיום שלהם. אני מאוד מאוד מקבל סיפוק גם מהצלחות בעבודה, פרויקטים שאנחנו מצליחים להזיז. הפרויקטים הכי מסובכים, אגב, הם פרויקטים שדורשים שינוי תפיסתי בארגון ולא טכנולוגי, כמה שזה אפור ולא נעים, ועם חליפה וכאלה, לפעמים זה המבחן האמיתי. אתמול בלילה היה לי שיחה עם מישהו שדיבר איתי, או שאל אותי שאלות על כל מיני טכנולוגיות של just in time, הרשאות לפי צורך בתוך הכלים הארגוניים, וחשבתי על זה, אמרתי, הצד הטכנולוגי של הטמעת פרויקט כזה היא לא גדולה, אבל להתחיל לדבר עם מפתחים, שעכשיו אני חוסם להם גישה לדאטאבייס, ועכשיו משכנע אותם ללחוץ על עוד ועוד ועוד קליקים, זה הבעיה. עכשיו אני צריך להתמודד עם בעיה ששונאים אותי יותר, וזה בהחלט מאתגר. אלה המקומות שאתה חייב לדעת, יש לך מה שנקרא soft skills שאתה חייב לפתח, ואתה חייב להבין את הצד השני, נקרא לו שנייה, למרות שאנחנו באותו צד, אבל להבין מה עובר בראש לבן אדם שנמצא מולך. מה עובר לו, מה המוטיבציה שלו, ואיך אתה עוזר לו לעשות את העבודה שלו. בסוף זה המשימה שלך. זה המשימה שלך. נכון. שני טיפים לסיכום. אחד, לחבריך הסיסואים, והשני, לחבריך היזמים. אז לסיסואים אני חושב שהכי חשוב לא להיכנס, לא להיות במצב של שלווה. אני חושב שזה מאוד חשוב, וזה אחד הכלים המרכזיים שיש לנו בעבודה. ליזמים, תחשבו מעבר לפיצ'ר שאתם עכשיו עובדים עליו, כלומר, תחשבו על איך אתם משנים, ולא איך אתם מפתחים פיצ'ר מגניב שאף אחד לא היה, או פותרים לכם איזה בעיה שהייתה לכם בצבא. זה אחרי שנה, זה כבר לא יתפוס. אתם צריכים לחשוב על פתרון לבעיה
שהחסם הכניסה אליה, גם מבחינת מתחרים וגם מבחינת היכולת לחסות אותה במקומות אחרים, הוא לא משהו שקל להשיג. וזה בעצם אותו יתרון טכנולוגי שמדברים עליו בשיעורי כלכלה תמיד. שחר, איזה כיף שבאת, תודה רבה. היה ממש כיף להיות פה, תודה רבה. היה לי אדיר. היה סופר מרתק. יאללה, סוף חייל. איזה כיף.